שכולו ניצחון? רצינו לנצח את המשחק הזה, אני חושב שגם הגענו למצבים והיינו יותר טוב מקריית שמונה. לא ניצחנו את המשחק, ממשיכים קדימה. גם היום קרה איזשהו משהו שקורה לכם הרבה פעמים העונה, שאתם נקלעים לפיגור, ואז אנחנו רואים את מכבי תל אביב רודפת ומתקשה, וכמה שהיא שולטת, מאוד קשה להבקיע מול קבוצה שחוזרת ככה אחורה. קודם כל, אני לא יודע כמה פעמים העונה היינו בפיגור, אבל אני חושב שמכבי תל אביב קבוצה מספיק חזקה לנצח, לא משנה באיזה מצב. הוכחנו את זה בעבר ואנחנו מוכיחים את זה גם היום. מה לא עבד במחצית הראשונה? כל היה נראה תקוע כזה באמצע. המשחק היה לא קל, תשמע, קריית שמונה קבוצה טובה, אתה לא יכול, אי אפשר לזה בקריית שמונה, הם יודעים להסתגר, הם ידעו להסתגר טוב מאוד. ובחצי השני נפתחו לנו קצת פערים, ובאמת אני חושב שהמשחק היה הרבה הרבה יותר, גם בידיים שלנו, גם בחצי הראשון הוא היה, אבל אני חושב שהיינו הרבה יותר מסוכנים גם בחצי השני. מה הלחץ שהם עשו במחצית הראשונה? אני לא יודע כמה הם לחצו אותנו, היו לפרקים הם לחצו אותנו, אבל רוב המשחק זה היה משחק ששלטנו והיינו מאוד מאוד גבוהים. אני חושב שהייתם מאוד מאוד לחוצים, לא רגועים במשחק שלכם. אתם רואים משהו אחד, אנחנו עושים משהו אחר. בשורה התחתונה יש לכם פער עדיין של שתי נקודות מקריית שמונה. זה משהו שמספק אתכם בשלב הזה של העונה? יש לנו מטרה, והמטרה היא אליפות. ויש לנו משחק קרוב נגד הפועל חיפה. אני לא חושב שצריך להסתכל יותר מדי רחוק, אנחנו צריכים להסתכל על המשחק הקרוב נגד הפועל חיפה, ואחרי זה נסתכל על הדברים האחרים שלנו. היה שם פנדל בסוף במהלך האחרון שם, קריית שמונה אמרו שכן, אליפות שמונה, מה היה שם בדיוק? אנחנו לא ראינו מה יציע. יכולים להגיד שהיה פנדל, אני יכול להגיד שלא היה פנדל. כל אחד יכול להגיד משהו אחר. אני לפני זה תפס אותי, אבל זה לא משהו שזה חלק מהמשחק. גם לנו הגיע פנדל, אני חושב, בחצי הראשון, אבל זה לא משנה, זה כבר עבר. אבל לא היה צריך להישאר פנדל? לא חושב. גם המאמן שלכם, גם ברק אמר בסוף שאפשר לקחת אליפות גם בלי לנצח את קריית שמונה. אתה חושב ככה? כן. כן. איך? כן, בהחלט. איך? יש מספיק משחקים. המשחקים זה לא רק מול קבוצה אחת מסוימת, אנחנו משחקים מול ליגה, והדבר החשוב ביותר זה לנצח את המשחקים שלנו.